הכוורת גאה להגיש לכם בשיתוף אתר איצקוביץ' את סיכום חדשות המוסיקה של הציבור החרדי. כוכב הזמר החסידי בר יוחקשור הודיע על פרישה מהמוזיקה החסידית. מאחורי חקשור שלוש אלבומים שהרביעי צפוי לצאת בקרוב. ברקע, הסינגל החדש של בריו, הקדמות מילין. שהלב צמח עולם על בית. באחד מימי צוק איתן הגיע גדול הזמר המזרחי יניב בן משיח לבית החולים לבקר את החיילים שנפצעו בקרבות הקשים. לידי אתר איצקוביץ' הגיע תיעוד בלעדי מהמפגש המרגש. ולא תישבר גם אם על שפת דהום, תעמוד לבד תמיד אל מול הפחד. כמה כוח יש בלב כל כך אוהב, כמה כוח יש בלב כל כך אוהב. ולוחינו ונחנו ירבו ונושו ובבו ויהיה כמדי שנה הגיעו מאות בחורי ישיבת מיר ברכפלד להשתתף בשמחת בית השואבה המרכזית שעורכת הישיבה. יוסי ברגר בליווי עמי כהן שימח את המשתתפים. אלפי חסידי קרלין סטולין השתתפו בשמחת בית השואבה המרכזית של החסידות שנערכה בירושלים. לפניכם צילום הווידאו של אלחנן אלבוים. כאן המקום להודות לסקסופוניסט דוד הלר שסייע בהכנת האייטם. לאחר שהשיק את לאיתו הכל לטובה, לפני כשבועיים ביצע יוסף חיים שואקי את הלהיט באחת מסמכות בית השואבה בהם הופיע, הקהל יש לציין, הפתיע והשתתף. במהלך הופעתו באשדוד באחד מימי חול המועד, עצר ענק הזמר החסידי יעקב שואקי את האירוע, וברך את הסקסופוניסט דוד אסרף לרגל יום הולדתו. כך זה היה נראה. בשבוע שעבר, בעיצומם של ימי חול המועד סוכות, נפרץ אתר המוזיקה המוביל בישראל איצקוביץ'. לאחר עבודה של הצוות הטכני על של האתר, חזר האתר לפעילות וכעת הוא בכתובת חדשה. הכתובת לאתר, שנראה כעת משופר יותר, היא www.itzkovich.net. עד כאן דברנו לערב, נשוב עליכם מחר עם מהדורת החדשות של הכוורת. שיהיה לנו ערב טוב ובשורות טובות.